שבץ מוחי הוא מצב חירום רפואי שנוצר עקב מחסור באספקת דם למוח. זהו הגורם הראשון לנכות במדינות העולם המערבי והגורם השני לתמותה. מהו שבץ מוחי? עד כמה הוא נפוץ ומדוע הוא נגרם? התשובות בסרטון הבא. הגורמים לשבץ מוחי יכולים להיות גורמים מקומיים בכלי דם במוח כתוצאה מחסימה מקומית בשל שינויים תרשתיים, וגורם נוסף חשוב זה שליחת תסחיפים, זאת אומרת קרישי דם ממקור רחוק יותר כמו מקור לבבי, למשל חולים שיש להם הפרעות קצב שלא מטופלים תרופתית כמו שצריך, או חולים שיש להם מצירויות בכלי הדם הצוואריים ושולחים משם תסחיפים למוח. שבץ מוחי אינו גורם מספר אחד לנכות קשה בעולם המערבי וגורם מספר שניים לתמותה. בישראל המצב הוא שישנם כ-15,000 מקרי שבץ מוחי בשנה, כאשר אחד מתוך שישה אנשים עלול לחלות במחלה זו. מאפיין נוסף שרואים בשנים האחרונות אינו הגיל הצעיר של החולים שהולך ויורד, יכול להיות קשור לאורח החיים שלנו, בנוסף לגורמים תרשתיים, משפחתיים וכן הלאה.